שלום ילדים, שמי קורין, ואני גננת בעיר חיפה. אני מאוד שמחה ונרגשת להיות פה, ואני עוד יותר שמחה שהצטרפתם אליי. אז מה נעשה היום? היום אנחנו נשיר שיר, נשיר את השיר של נעמי שמר. היא גם משוררת וגם מלחינה. לשיר קורין, יש לי חבר. נרקוד ריקוד, ריקוד שאני והילדים אצלי בגן חיברנו, גם אתם תוכלו לחבר אחר כך ריקוד משלכם, וגם נצא לטיול, לטיול דמיוני. אז בואו ואני אספר לכם, היום התעוררתי עם מצב רוח נהדר. קמתי בבוקר וחשבתי על הדברים שעושים לי טוב על הלב, דברים שמשמחים אותי מאוד. חשבתי על הטיולים, על הטיולים בחיק הטבע, עם החברים, עם ההורים, עם המשפחה. חשבתי על הטיולים בפרדסים, כשאפשר להריח את ריח ההדרים. חשבתי גם על הטיולים על חוף הים, כשאוספים צדפים ושומעים את רחש הגלים. חשבתי גם על הטיולים בערים, כשאפשר לנשום את ריח האוויר הנעים. אתם יודעים שיש עוד דברים שמשמחים אותי מאוד. דברים שעושים לי טוב על הלב. למשל, אני אוהבת לשיר. אני מאוד מאוד אוהבת לשיר. לשיר עם ההורים, לשיר עם החברים, וגם לשיר לבד, עם עצמי. ומה עוד אני אוהבת? אני אוהבת לרקוד. לרקוד ריקודים. לרקוד עם החברים בגן, במעגלים, לרקוד עם ההורים, לרקוד עם סבא ועם סבתא. הם ממש ממש אוהבים. אוי, יש לי יום כל כך נהדר. קמתי וחשבתי על כל הדברים שעושים לי טוב על הלב, שמשמחים אותי כל כך. וממש ממש מתחשק לי לעשות איתכם משהו. אולי במקום רק לחשוב על הדברים, בואו נעשה אותם. אולי נצא לטיול דמיוני בארץ ישראל. אולי נשיר שיר ביחד. ואולי נרקוד ריקוד. מה אתם אומרים? בעצם, למה שנחליט? למה לבחור אם אפשר לעשות את הכל ביחד? בואו נצא לטיול עם שיר וריקוד. אתם מוכנים? אנחנו נתחיל עם השיר יש לי חבר, שכתבה נעמי שמר, כפי שאמרנו, שרה אותו רינת גבאי בערוץ הופ. אז בואו נאזין לשיר ונצפה בנופים הנהדרים של ארצנו היפה. ילדות ישראלית.
מצוין. אז עכשיו, כשראיתם את הנופים הנהדרים שלנו בארץ ישראל, נתכונן ביחד לצאת לטיול. אז לפני שאנחנו יוצאים לטיול, אנחנו כבר יודעים שיש כמה דברים שחייבים לקחת איתנו. לפני הכל, ניקח כמובן את בקבוק המים שלנו. כמה חשוב לקחת מים. תמיד כשיוצאים מהבית, תתרגלו לקחת איתכם מים. כל השנה, ובמיוחד בעונת הקיץ. אז בואו נכניס את בקבוק המים שלנו לתיק. קדימה, נסגור את התיק ונצא לדרך. לא. בעצם עוד לא. אני בטיולים נעשית מאוד רעבה. חייבים לקחת משהו לאכול. הכנתי לי כאן כריך נהדר. כריך עם תחינה. אני מאוד אוהבת תחינה. ולא סתם תחינה. תחינה גולמית וירק כמובן. עגבניה. לחמניה עם תחינה ועגבניה. כריך טעים בריא. ולקינוח? לקינוח לקחתי תפוח. אני מאוד אוהבת תפוח לקינוח. אז קדימה, נסגור את התיק ונצא. שכחתי עוד משהו. לפני שיוצאים החוצה לטייל, חשוב מאוד. כובע. חייבים לקחת כובע בימים חמים. הכובע מגן עלינו, מגן על אור הפנים, הצוואר והעורף. חשוב מאוד לא לשכוח. כובע לפני כל טיול. קדימה. נכניס את הכובע, ורגע לפני שאני אסגור את התיק, בואו נחשוב מה עוד. כמובן, קרם הגנה. אנחנו צריכים קרם הגנה. למרוח היטב על אור הגוף, כל החלקים החשופים שלנו. חשוב מאוד שנמרח קרם הגנה ששומר עלינו מקרני השמש החזקות. וגם מגבונים. מגבונים, לנקות את הידיים. וזהו, עכשיו אנחנו מוכנים. אחת או שתיים. אז יש לנו שיר, ויש לנו מנגינה, ויש לנו תרמיל שמוכן. אבל הבטחנו עוד משהו. הבטחנו גם ריקוד. אז לפני שנצא החוצה לטייל, אני אלמד אתכם ריקוד. ריקוד נחמד. ואתם יודעים, מי שחיבר את הריקוד הם ילדים, כמוכם. הילדים שאצלי בגן, חיברנו יחד את הריקוד, ויצא לנו ריקוד נהדר, ואנחנו מאוד מאוד נשמח ללמד גם אתכם את הריקוד. אז בואו, אתם מוכנים? אנחנו מתחילים. אנחנו מתחילים עם שני צעדים לצד ימין. לצעדים האלה קוראים צעדי צימוד, ולמה? כי רגל אחת נצמדת לשנייה. אז בואו נתחיל. נפתח ונסגור. נפתח ונסגור. יופי. אלה נקראים צעדי צימוד. עשינו שני צעדי צימוד. ועכשיו, תפיחה על הירכיים, מחיאה והנפה של שתי הידיים ביחד. אז מוכנים? נעשה את הכל מההתחלה. ואחת ושתיים. תפיחה, מחיאה, הנפה. את אותו דבר אנחנו נעשה עכשיו לצד השני. קדימה. אחת ושתיים. תפיחה, מחיאה, הנפה. וכעת נתקדם קדימה. נתקדם קדימה בשני צעדים איטיים ושלושה מהירים. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. אותו דבר נעשה לאחור. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. ועכשיו נוסיף לזה עוד משהו קטן. מחיאות כפיים, קדימה. אחת, שתיים, אחת, שתיים, שלוש. אחת. שתיים, אחת, שתיים, שלוש. זהו, חלק א' שלנו מוכן. אז בואו נחזור על כל החלק. יש לי חבר בירושלים. יש לי חברה ברמת אביב. יש לי חברים בראש העין. וגם בגשר עזיב. הגענו לפזמון. בפזמון אנחנו נצא לטייל בשמחה, נניף את הידיים ונסתובב במקום. אצא לי לטייל על כל ארץ ישראל, במקלי ובתרמילי. ובערוב היום בוודאי אמצא מקום אצל החברים שלי. מצוין, זה כל הריקוד, נכון שהוא פשוט? פשוט ונחמד. אז עכשיו
כשאנחנו כבר יודעים את הצעדים, אתם מוכנים לרקוד יחד איתי? קדימה, אני רוצה לראות את כולם, מתכוננים. אנחנו מתחילים לצד ימין. מוכנים? מצוין. ילדות ישראלית. כל הכבוד, עשיתם את זה מצוין, נהדר. אז ילדים, נראה לי שאנחנו ממש ממש כבר מוכנים. יש לנו תיק, תרמיל, מצויד היטב בכל הדברים החשובים. יש לנו שיר ויש לנו ריקוד, אז מה שנשאר זה בעצם לשיר, לרקוד, לשמוח ולצאת לטייל בארץ ישראל. היום סיפרתי לכם על כל הדברים שגורמים לי שמחה בלב, שעושים לי טוב על הלב. אני בטוחה שגם לכם יש המון דברים שעושים לכם טוב על הלב. ולפעמים, אם קצת עצובים וקצת כואב, כדאי מאוד לחשוב על הדברים שעושים לכם טוב על הלב. זה עובד, מבטיחה לכם. זהו, אז מה עשינו היום? היום שרנו שיר, יש לי חבר של נעמי שמר, רקדנו ריקוד, יצאנו לטיול דמיוני, ומה עוד אתם יכולים לעשות? בואו נראה מה עוד אתם יכולים לעשות. אתם יכולים לבקש מההורים שיעזרו לכם למצוא שירים נוספים של נעמי שמר, יש לה המון שירים נהדרים. אולי להמציא ריקוד לשיר אחר, זה מאוד פשוט, תנסו. ואתם יכולים גם לצייר ציור של מקום שהייתם בו, שטיילתם בו, שנהניתם, או סתם מקום דמיוני. ואת הדברים שאתם עושים, אתם יכולים גם לשתף אותנו בעמוד הפייסבוק שלנו, של החינוך הקדם יסודי. נהניתי כל כך להיות פה איתכם. אז להתראות חמודים, ותשמרו על עצמכם.